למה לא דיווחת? אני שוטרים על ימין ועל שמאל, מה אני אגיד להם? איטל בן ציון, מפקח משנה. איזה חקירה זו? זה שחיתות בחברה קבלנית גדולה שבונה בירושלים. שיינברג, סגן שר השיכון? כל הכבוד. אתה רוצה התמוטטות? אתה לא קשור לכלום כרגע. זה חדשואל? עד המדינה? אתה יודע שאני לא יכול לגלות לך. אם זה חדשואל, תישאר על הקו. שוטר אחד מושחת שעובד בשביל המאפיה, זו מדינה מושחתת. השאלה זה אם את מסוגלת לפצח את זה. בהצלחה. אתה אנטולי שעובד עם בביוף? כן. תן לי סיבה אחת טובה למה לא לראות בך עכשיו. אני אבא שלך. ציינת כל מיני בחורות מהצד בכל התחנה, יודעת את זה? זה היה אחרי שנפרדנו, אני לא מבין מה את רוצה ממני. מי את? שרון אבן. אני יכולה לעזור לך. אני לא יודעת כלום. לא מבינה למה את נאמנה לו. אני יודע מה אתם חושבים. שאני רצחתי אותה. אני מבין שהיו רבים עם אשתך גם. חוצה. אין, לא מצאו כלום. טפה. זה לא אני. אני אגלה מי זה, הוא ישלם. אני שומר פה על השכונה. אתה יודע כמה חשוב שאני איזה אתיופי פראייר? בסוף כולם שילמו על זה. תגיד תודה שיש עוד פרקליטות. יש שביתה עוד יומיים. אתה תכריחו אותם לחזור. מה, ישחררו פושעים כי הם טובים? לא יודע מה זה. אתה מפחד מהם? לא יודע כלום. רק שהמקרה הזה לא ייגמר בזה שבעלה שלנו נרצחת בכלא. משטרה! יש פה מישהו? משטרה! אריק ארבל, נעים מאוד. אל תזוז! מה קורה? אתה יודע, יש לנו גם עדויות וגם וידאו שאתה מקיים הימורים על קרבות של כלבים אצלך במרתף. לדעתי גם המז"פ יכול להוכיח את זה. מה יש לך להגיד? זה לא חוקי הימורים על כלבים. אני מצטער, לא ידעתי. זה רצח. גם לא ידעת שזה לא חוקי. מה זה? זה טביעת נעל שלך בדם של הנרצחת. להרבה אנשים יש נעליים כאלה. אתה רק בן 16, נכון? אבא יש? נשאר ברוסיה. ואמא? מתה. ממה? מוודקה.
אז רק אח שלך מטפל בך? כן. אתה יודע, יש לנו עדויות על עוד חברים שלך, אבל כולם אומרים שאתה המנהיג, שאתה תוקף הומלסים. אל תגזים, שוטרוס. מצאנו תעמולה נאצית אצלך במחשב. נו, זה מדינה חופשית פה, לא? חופשית, אה? למה תקפת את השוטר? כי אתם פרצתם לי לבית. את לא היית מגנה על הבית שלך? תגיד לי, כמה זמן אתה חושב יעבור עד שנצליח להוכיח שאתה רצחת את הבחורה האתיופית? זה לא בעלה רצח אותה? גילת את הסצנת הימורים שלך. מי גילת, אסתר? אני לא אמרתי לך איך קוראים לה. איפה אתה יודע? לכל הקושיות קוראים אסתר, לא? אח שלך כנראה הולך לכלא להרבה מאוד זמן על רצח. אני אצטרך למצוא לך מקום אחר לגור בו. הוא יוצא מזה, הוא תמיד מצליח. איך? הוא אומר שאתם מדינה של יהודים, חלשים. בגלל זה שום דבר לא עובד פה, ובגלל זה הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אח שלך כרגע במעצר. Ты не русская? Да. Ну, значит, ты знаешь, что я говорю? לא, אני לא יודעת. את בטח חצי יהודייה. אתה לא? רק רבע. בגלל זה אח שלי אומר שאנחנו לא נעשה ילדים. עלתה עליך. מי? אתה פשוט תפסת אותה ורצחת אותה. או, זו תמונה טובה. זה אני בבית שלי במסיבה. לא רואים פה כלום. אני ראיתי שעינית כלבים. לא רואים פה עינויים. רואים מסיבה. אסור מסיבה. אני חייב ללכת, יש לי איזה סידור קטן. מה עם הארוחה? אני אגיע. לא מאמין שהיא באה אליך הביתה. אז אתה מכיר אותה? לא. אבל עם כל הכבוד לה, היא לא יכולה לסדר לך את מה שהיא טוענת שהיא יכולה. כבר הייתי בסיפור הזה מהצד השני, היא לא כל יכולה, היא בסך הכל שוטרת. למה אתה בכלל בחקירות עוד פעם? חופרים, נו. חוקרים עכשיו איזה פוליטיקאי. יש גורמים שלא רוצים שיחקרו אותה. אז למה זה חייב להיות אתה? זה לא חייב להיות. לא שילמנו כבר מספיק מחיר? צודקת. אני לא מוכנה שהלחצים האלה ימשיכו. אריק, אנחנו כבר לא ביחד. אני אוציא אותך מזה. אז תיתן להם את מה שהם רוצים ותעזוב אותי בשקט. אני רוצה את החיים שלי בחזרה, אתה הבטחת לי. בסדר, רונית, אני אטפל בזה, נו. תעזרי לי קצת ואני אטפל בזה. כל החיים שלי נהרסו, אריק. גם בזה אתה תטפל? אני חייב ללכת, אני מאחר. אני מצטער. אתה יודע מה השעה? נראו יותר טוב לפני שעתיים. נשבע לך. שלום. שלום, גברת יודעף. אתה יכול לקרוא לי מרינה? הכל בסדר? כן. אני מצטער שאיחרתי. לא, זה בסדר. אז לשתות בינתיים משהו? אפשר מים, תודה. אני לא אחראית על העיצוב. זה בסדר. טוב, שב. אז מה לקח כל כך הרבה זמן? הייתי אצל רונית. היא מצלצלת לך, אז אתה ישר רץ? היה משהו דחוף לטפל. אני בטוחה. מה את רוצה שאני אעשה? מה, שאני אשקר לך? אני אגיד לך שזאת אתה לא רוצה היא. לשקר לי? טוב, תעצבנית הערב, אה? איחרת בשעה. זה מים? זה פירושקי עם תפוח אדמה. תודה. בסדר. זה היה חם לפני חצי שעה. אני מצטער. זה בסדר.
איך זה לעבוד ביחד? זה בסדר. כן. היא קצת מתלוננת שאני אגרסיבי מדי. עם פושעים צריך להיות אגרסיבי, שיהיה סדר. כן, לא צריך להרביץ לכולם. אני לא מרביץ לכולם. סשה, לא אומרים לגבר מה לעשות בעבודה. האמת שזה גם, זה אסור לעבוד ככה ביחד, זה רק זמני. אז מה, בסוף יעבירו את אלכס? כן. מה? למה שיעבירו אותי? את יודעת, רוב הסיכויים כי הוא יותר בכיר, נכון? נכון. אז צריך קצת להתגמש, סשה. טוב, בואו לא נדבר על עבודה. אני לא שמעתי הרבה מאלכס על הילדות שלה. אולי אמא שלך תספר לי. אני גידלתי אותה לבד, אבא נשאר ברוסיה. לא בדיוק, הוא מת. מצטער. סיפרת לי. לא, זה בסדר. אבל קודם אנחנו נפרדנו. ואז עליתם לארץ? נראה לי שעדיף שלא נדבר על זה. כי זה עושה לאמא שלי עצוב, וגם ברגע שמתחילים לדבר על זה, היא לא יכולה להפסיק. אולי תתני לי עוד מישהו לדבר? לא, אני רק רציתי להגיד שאני התגרשתי והמשכתי הלאה, וזה בסדר, ככה צריך להיות אם יש ילד. כן, למרות שלפעמים זה לא כל כך קל. הוא גר רחוק? כן, הם עברו, עכשיו זה קצת רחוק. טוב, העיקר שכולם מרוצים. כן. אמא אצלי נשרף. אוי. היי. מה? כאן גדלת? מה היה כל כך דחוף עם רונית? הלו. הלו, שרון? כן. העסקה שהבטחת לי, כן. את מסדרת לי הכל. נכון. הוא מחביא כל מיני דברים. כסף, נשק, ליד המדרגות של הבית של אבא שלו במושב. בוקר טוב, מה זה? בוקר טוב, מאור בן. משטרת ישראל. מח"ש. מה את מחפשת? אולי אני יכול לעזור לך. אני לא יכולה להגיד לך. לפחות הפעם אתם לא משקרים שזו רק חקירה שגרתית. תתחילו לחפור. ידעת שיש לך פה כזה מחבוא? אני לא יכול להגיד לך. אתה חמוד. אתה מחביא פה משהו? כנראה. אני סקרן מה? אוצר קטן. הנה זה... תודה שמצאת. אל תדאג. זה ילך למעבדה. זה האקדח שלי מיום כיפור. מעניין אם הוא עדיין יורה. יש לך רישיון לזה? תביאו את הגלה עם התחות, תחפרו פה הכל. את כל החצר. אבל תחפרו בשורות ישרות. אני צריך לזרוע אחר כך. השארת אותי הביתה, שוטלוס. זה כיף לי. הולך שחזר לך, אתם מנהלים פה את ההימורי כלבים שלכם.
לא אכלתם אותו? צריך? מסוכן. אל תדאג. בוא. אז מה? שאני אבין, לתוך הזירה הזאת הם משחררים שני כלבים מעורבים? מה? ועל הלוח הזה אתם רושמים את ההימורים? אחר כך אתם ניגשים לאחד הכלבים פה, יוצאים את הכלב, נכון? בוא חמוד, בוא. חזק הכלב, אה? אז מה אתם עושים? אז אתם משחררים את הכלב, נכון? ההפך, צריך לעצבן אותו יותר. גם רעב, בטירוף. אתה חושב שאני אתן לך לצאת מזה, אה? אולי תהיה לך פציעה תוך כדי שחזור? אני לא מפחד ממך, אתה משטרה של יהודים, אתה חלש! אני רוצה שתגיד לי איפה השקית שהרגית אסתר. מה קרה, מה? בא לדבר איתך? את האמת, רק התכוונת להפחיד אותה, נכון? סך הכל תאונת עבודה. אתה לא כזה חכם, אתה יודע? אתה יכול להגיד שאחיך הקטן עשה את זה. הוא קטין, זה מקסימום שנה בפנים. נו, אחיך ישרוד את זה. אני צריך מישהו אשם, רק ככה אני יכול לסגור את התיק. אח שלי עשה את זה! אח שלך פיטר עשה את זה? כן. אני צריך שתגיד את זה בקול רם, אחרת זה לא שמיש, דבר. אח שלי פיטר עשה את זה! אח שלך פיטר עשה מה? אח שלי פיטר עצר את השלמות האתיופית הזאת כי הלשינה עלינו! שיט, זה לא הקליט. אח שלי פיטר! תעצור אותו! איתן מבינה. הוא אמר שמגיע לה. הוא אמר שלא שימו לב שכושית אחת מתה. אני דווקא אוהב כלבים. С тобой все будет хорошо. הוא שקרן. אמא שלי דווקא אהבה אותי. אני זוכר. אני בטוחה. שלום, יש לך רזרוויישן? סליחה? תגידי, מה הסיפור שלך? את שולחת לי אס.אם.אס עם תמונות שלך, קובעת איתי, בסוף את פה עם מישהו אחר? תגיד, השתגעת מה אתה עושה פה? מה, את חושבת שתפלגני לי את החיים האישיים וצריך הכל להישאר בסדר? זה לא עובד ככה. אני מצטערת, זה מישהו מהעבודה. ככה את קוראת לזה? מי זה? טוב, מספיק עם הבדיחות, בוא נצא החוצה. צריכה עזרה? רגע בחוץ, אני שוטר. בוא נצא, נו. החולצה, מה זה הצבע הזה? שזיף. מה זה היה צריך להיות? תסביר לי. שרון אבן. היה טוב. שנים לא ראיתי אותך. אז מה, זה מה שאת עושה עכשיו, מח"ש? דווקא עד עכשיו הייתי ביחבל, חקרתי שחיתויות. יופי. ועכשיו מה? בא להציק לאבא הזקן שלי? מחפשת לו בגינה, את לא מתביישת. אני חוקרת. איך בדיוק? מטרידה את אבא שלי החולה? לפעמים זאת העבודה, אתה יודע את זה. לא מתאים לך הלכלוך הזה. גם לך לא. תגיד, בפגישות שלך עם בביוף, הוא שילם לך? שסתם עשית מה שהוא אמר לך, כמו לסגור לתורג'מן את הקזינו. ממתי לסגור קזינו זאת עבירה? תגידי, מה את בכלל מבינה בעבודת מודיעין? כך קוראים לזה היום. זה מה שלימדו אותנו בבית ספר לקצינים? לימדו אותנו לסגור למאפיונרים את הבסטה. בבביופים גמורים. שילמו לך כדי לבצע את זה? את רוצה לחקור אותי? תזמיני אותי לחקירה. בינתיים תפסיקי לאיים על אשתי. אני חושב שאתה גיבור גדול על נשים, אבל בינתיים נראה לי שאתה רק מנצל אותנו. זאת האג'נדה האמיתית שלך. מה האג'נדה שלך, זאת השאלה. זה אישי נגדי, נכון, שרון? אני מדליק אותך. אני כל כך לא מתרגשת ממך. כדאי שתרגע ומהר. אל תהפכי את זה לאישי. ממליצה לך לספר כל מה שהיה. מה שהיה זה שאני שוטר שמנסה לתפוס עבריינים. מה את עושה? אם זה מה שמשכנע אותך. תחזרי לחבר שלך. יש לך הרבה הסברים לתת.
מי זה היה? מישהו שיצאתי איתו פעם. קצת באובסס. כן, אריק. דיברתי איתה. נו? זה עבד. לא נראה לי שתציג לך יותר. יופי, כי אני לא רוצה לראות אותה יותר. בסדר, את לא תראה אותה יותר. זו פעם אחרונה שאני עושה לך טובה כזאת. אני מבקשת, תסיים כבר עם החקירה של הפוליטיקאי הזה. בסדר, הבטחתי לך, נכון? כן. ביי. איפה דמטוב? מי? דמטוב, הנאצי. שחררו אותו. מה שחררו אותו? השביתה, אי אפשר להשיג צו הערכה. אריק, מה קרה? ציון, מה עשיתם? שחררנו אותו בגלל השביתה. אני להשאיר אותו. אין מה לעשות, נגמר הזמן. דמטוב! אמרתי לך, שוטרוס, מדינה של חלשים. יהודים חלשים. אתה מתכנן לברוח? לא החלטתי. לא! זרוק את האקדח! הזמינו אמבולנס! זרוק את האקדח! למה עשית את זה? למה עשית את זה? אמרת שתגן עליי. מאיפה השגת את האקדח הזה? איפה השגת אותו? זאת! יורים עליי. שמעתי שאתה נוסע לצימר עם ליטר. נסע לרדוף אחרי איזה מופע שברח לאח שלו לגליל. מה זה הרעיון שלה? אתה מצטרף אליי. אני רוצה את הסיפור על בבאיוב. כל שבוע תתקשרי אליי. את קצת מתאהבת, ליטל. אני זאת שמתאהבים בה. זה המנחשים. ונחשות. לא חושבת שיודע עליכם. נראה לי שהוא מתכנן לזרוק אותך מהיחידה. מה, ליטל, את באה להגיד לי שהיית בחורה פרום? מה זה היה?